רגע. 155. נשבע לך גאולה, אני מה זה משתדל? מה זה משתדל? אני יכולה לשמור אותך משמין. אבי, יאללה, רד, רד. וואי, כל זה בשבילי? למה לא לסגר את הדלת? כי אתה שמן, זה למה. זה שני שמנים בחיצול עם תסרוקת של דוגמנית. תהרוג אותי, אני לא מבין איך נסו לנו בארץ. מה אתה רוצה? אין שמנים בארץ. אני הולך לפתוח חוק סומו לשמנים פה ברמלה, שאתם לא תדעו מאיפה זה בא לכם. אני בא איתי. נרון, מה יש לך? אני עוזב את הדיאטה והולך להיות מתאפק סומו. סומו זה לא רק להיות שמח. לא עם משמוע. מי אתה יותר שמן מאבא? אמא, תצאי לי מהחדר. אני לא לובש את זה, מה, אני קפסינל? תגיד, קיטן, יש מצב שאנחנו לובשים את זה על הבגדים? תאמיני לי, זהבה, את יכולה להיות שמנה ומאושרת, זה הכל אצלך בראש. אצלי זה לא בראש, אצלי זה מרוכז בתחת. זה הבן שלי. מי מהם? השמן. וואו, בואי נה, בורים, כמה פעמים אני צריך לבקש ממך להזיז את התחת הגדול שלך מהשטח שלי, אה? בואי נה, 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 בואי נה